שלום הרב איתן אייזמן, חברו הטוב של הרב הלל פלסר שנפטר הלילה. שלום רב. איך קיבלת את הידיעה על מותו של הרב פלסר? קשה מאוד. קיבלתי את הידיעה באמצע הלילה, ראיתי אותה לפנות בוקר כשקמנו. הרב הלל היה איש רב אשכולות. איש רב אשכולות החל מלימודו בישיבה. תלמיד רציני, תלמיד חכם רציני, גדל והשקיע, עמל בתורה, שעות מרובות, והגיע להיות אחד מתלמידי החכמים החשובים והגדולים בדור שלנו. היה ענב מאוד, היה אדם בעל שיעור קומה שאין כדוגמתו. וכשהגיע פרקו לצאת ולתרום, הקים אולה של תורה. הקים אולה של תורה בתלמוד תורה מורשה, שעניינה היה למלא כמה שיותר את התלמידים בתורה בצורה הברוכה ביותר. איפה הכרת את הרב הלל פלסר? בישיבה, ישיבת מרכז הרב, שעד היום האחרון שלו הוא הרגיש כתלמיד בישיבה. ימים נוראים, שבתות מיוחדות, היה קשור מאוד מאוד לישיבה, ותמיד נמשך אליה, התפלל בתוכה, הרגיש חלק מהבשורה הגדולה ביותר של משנתו של הרב קוק. דיברת על הקמת מוסדות מורשה, מה הרעיון מאחורי הקמת המוסדות האלה? תלמידי ישיבת מרכז הרב הקימו את המבנה החינוכי הארצי, והתחילו את זה עם בתי ספר נועם, שהמשיך אחר כך גם לישיבות נועם ולרשת צביעה, שיש בה הרבה אולפנות וישיבות. הרב הלל רצה לבנות קומה נוספת של תלמידי חכמים שלומדים יותר ויותר תורה במסגרת הרגילה עם לימודי החול במידה המסוימת שנתנו להם ללמוד. וברוך השם צלחה דרכו מאוד, הוא פיתח, הקים גם את הישיבה הקטנה שלו, שגם בה היו תלמידים מאוד מיוחדים, והוא כיהן כראש הישיבה, וכאמור הוא היה תלמיד חכם מעורה, בעל מאור פנים נפלא, שהקרין את המאור הפנים המיוחד שלו גם לילדיו. ואתה רואה בית שכולו מקרין, כולו נותן. הוא היה איש שחש את מהלך הגאולה של עם ישראל. הילדים שלו ירשו את דרכו, והוא המשיכו גם בצבא, גם חתניו, בכל המקומות שהוא רק יכל לתת ולהקרין ולהשפיע. וברוך השם, אורו רב, והייעוץ שהוא גם ייעץ לאנשים, בגלל גדולתו האישית ובגלל מאור הפנים שלו, הרבה אנשים מאוד נהנו להסתייע בו, לדבר איתו, להתייעץ איתו ולקבל עצה מפיו. ויחד עם זה, הוא היה ענב שבענבים. האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ולסיום, איך ממשיכים את דרכו של הרב פלסר? דרכו של הרב הלל סלולה וברורה, מאור פנים, שותפות בחיי עם ישראל, הקרנת הטוב לכל האנשים, ולהמשיך בהוראת התורה לגילאים השונים, החל מילדים קטנים ועד לתלמידי חכמים בגילאים היותר בוגרים. הרב איתן אייזמן, תודה רבה ובשורות טובות. תודה יונתן, ויהי זכרו ברוך של הרב הלל, זיכרונו לברכה.